אז למי שככה לא היה בתחילת הסשן, אז שמי אסנת, אסנת ברגר, אני ראש מדור הוראה וטכנולוגית למידה, במכללה האקדמית להנדסה אורט בראודה, אני שייכת למרכז לחינוך הנדסי וליזמות במכללה, אבל את המחקר הזה אני עשיתי בעצם במסגרת לימודים שלי במכון הטכנולוגי בחולון, אני לומדת תואר שני בטכנולוגית למידה, והמחקר הזה בעצם הוא מחקר איכותני, אבל לפני כן אני בעצם רוצה לתת את ההגדרה שאני מצאתי לגבי מציאות מדומה, ואתם באמת ראיתם פה ככה כל מיני הגדרות וזה מעניין. בהקשר של המחקר שלי אני בעצם מצאתי איזושהי הגדרה שהיא טכנולוגית, אבל אני גם מדברת באמת על אשליה חושית של הימצאות בסביבה אחרת, אז זה מעניין גם להשוות בין ההגדרות השונות שבעצם ככה הוצגו כאן. ואני בעצם רוצה להגיד למה צריך מציאות מדומה, אז אנחנו ראינו פה באמת כל מיני דוגמאות, בהקשרים של חינוך, אבל לא רק, ולמשל הנושא של טיפול פסיכולוגי, כולל גם טיפול בדמנציה, וגם ראינו פה גל הציג גם טיפול בפוביות למיניהם, זה כמובן משהו שעולה, נושא של רפואה, VR נכנס מאוד לנושא של רפואה, גם בהיבט של הדמיה בזמן ניתוח, לפני ניתוח, וגם בהיבטים נוספים, כל הזמן מתחדש, כמובן בתעשייה, לפני שנכנסתי לאקדמיה, עבדתי 10 שנים בתעשייה, בכל מה שקשור להדרכות, בכל מה שקשור להחזקה, גם AR, גם VR, נכנס ככה מאוד מאוד חזק, וגם במחקר, מישהו קודם שאל בצ'אט על מכוניות אוטונומיות, אז יש מחקר היום, שאני יודעת שמתבצע בטכניון, על תרבות נהיגה, בשביל בעצם ליישם את הממצאים שלו בכל מה שקשור למכוניות אוטונומיות, אבל יש עוד הרבה מחקרים אחרים שנעשים ומשתמשים בעצם בפלטפורמות של VR על מנת לקדם את המחקר, מכל מיני סיבות גם שהזכרנו קודם, סיבות גם של משאבים וחיסכון משאבים ואיגום במשאבים וכו'. ואז בעצם נשאלת השאלה, למה לא בהוראה ולמידה? זה נכון שבעצם לפי היום הזה שהבאנו לכם היום, זה נראה כאילו, וואו, יש כבר לא מעט יישומים, אבל בעצם בפועל היה לא פשוט ככה ללקט את האנשים שבפועל עושים את זה. ובאמת יש פה שאלה, למה לא בהוראה ולמידה, או למה פחות בהוראה ולמידה? אנחנו רואים את היישומים של מציאות מדומה. מישהו רוצה לנסות להגיד לפני שאני ככה ממשיכה הלאה? זה פשוט שונה ממה שמכירים, זה הכל, זה חדש, זה לא מכירים, הטכנולוגיה לא מספיק בשלה, זה מפחיד אנשים. ראינו גם הרבה מאוד מגבלות, זאת אומרת, ראינו שזה מאוד יפה להשתתף, אבל מבחינת הפעלה של הצופים או המשתתפים, זה עוד פחות ממה שנאמר הייתי רוצה שיהיה בכיתה, אז כן, וכמובן עלויות, מקום, כל הדברים. כן, אני רואה גם שכותבים בצ'אט. נכון, אז באמת, כמו שאת אומרת, אמר, יש לא מעט חסמים, וחסם אחד, אני כבר רוצה ככה לרמז לכם עליו, בתור אחד הציטוטים הראשונים מתוך המחקר שביצעתי, אז כמובן אנחנו לא חושפים פה שמות של אף אחד, אבל מרצה שמיישם מציאות מדומה, בעצם אומר דבר הבא, יש קטע אחד שהוא מוזר, שלא היה לי בשום התנסות הוראתית אחרת, זו הפעם היחידה שאתה נמצא בכיתה ואין לך שליטה, או יש איזו טעות, שליטה על מה שקורה, כי בעצם הם רואים איזה משהו, אתה יודע מה הם ראו, אבל אתה לא יושב ורואה את זה כל פעם מחדש. אתה לא יודע בדיוק איפה הם, אתה עומד מול כיתה של זומביז, אוקיי? אני חושבת שהציטוט הזה בעצם מייצג איזושהי תחושה לא פשוטה של מרצה או של מרצה שבעצם סוג של מאבדים שליטה על מה שקורה בתוך השיעור או בתוך הסיטואציה של הלמידה,
שזה סף הדברים שאת אמרת, ושכתבתם בצ'אט, זה מעצים את ה... זה מעצים את החסמים, זאת אומרת, זה עוד חסם שמתווסף על החסמים האחרים שכבר יש, וזה יכול ככה לרמז לנו למה זה בעצם, למה אנחנו בעצם לא ממהרים להכניס את הכלי הזה להוראה ולמידה. אז אני בעצם ביצעתי מחקר, המטרה הייתה בעצם לבחון מה העמדות של מרצים בנוגע לשילוב מציאות מדומה בהוראה אקדמית, מחקר איכותני, ביצעתי 10 רעיונות חצי מובנים, האוכלוסייה הייתה מרצים מהאקדמיה, כל מיני תחומים, רמת ההיכרות שלהם במציאות מדומה, נעה בין חלשה, זאת אומרת, הייתה מאוד מגוונת, חלשה, גמרנית, גבוהה מאוד, וכמובן, ביצעתי ניתוח על ידי סיווג לקטגוריות ואיתור תמות. ממצאים מפתיעים, אוקיי? ישר ניגש ככה ללב העניין. אז למשל, ממצא מפתיע אחד, זה הקושי לדמיין משהו שהוא מעבר למוכר, לדוגמה, בתשובה לשאלה, איך יכולה להשתלב מציאות מדומה בהוראה אקדמית, אוקיי? זאת אומרת, אני, אולי הייתה לי איזושהי ציפייה, שאנשים ככה מאוד משכילים, יפליגו בדמיון ויחשבו ככה מחוץ לקופסה, אבל בסוף כולם נשארו באיזושהי תבנית די ככה מגודרת, תשובות למשל, אז זה זאת היתרונות ומגבלות שיש בכל סימולטור, אוקיי? זה מוגבל לדברים שיש בהם מציאות, כלומר, התנאי למציאות מדומה זה שיש מציאות אמיתית, אוקיי? אז זה ככה מאוד מאוד ככה מגביל אותנו לזה שיש איזושהי מציאות אמיתית קורה, שעל בסיסה אנחנו בעצם מבססים את המציאות המדומה, וזה כמובן לא בהכרח חייב להיות ככה. ממצא מפתיע שני, זה הפער בין יישום הטכנולוגיות הנוכחי של מרצים שראיינתי בהוראה כמובן, ליישום של VR, לדוגמה. טכנולוגיה שאני הכי משתמש בה זה פאורפוינט, אני מאוד אוהב שם את האנימציות, זה כלי מאוד חזק, השתמשתי בטכנולוגיות יותר מסורתיות, כמו סיפורים ודמעות, כמובן, אני לא אומרת, בוודאי זו טכנולוגיה, אבל הפער בינה לבין מציאות מדומה הוא מאוד משמעותי. עוד ציטוט, זה תלוי באיך את מגדירה טכנולוגיה, מבחינתי לוח וגיר זו גם טכנולוגיה, אמנם very low tech, אבל גם טכנולוגיה, וזה באמת משהו שככה הפתיע אותי, אז נתתי לכם ככה ישר את ההפתעות, אוקיי? ונלך בעצם לקטגוריות שעלו בתוך המחקר, אז גם מציאות מדומה באופן כללי, גם שילוב בהוראה, אתגרים למרצה, לסטודנט, ואיך המוסד יכול לתמוך או לעודד, אנחנו ראינו פה בעצם באמת כמה דוגמאות עם הדברים הקודמים, ומה צפוי לנו בעתיד. אז לגבי מציאות מדומה באופן כללי, מה שככה נאסף מכל הרעיונות זה שזו טכנולוגיה שהיא מעוררת עניין, והנה אנחנו רואים שבאמת היא מעוררת עניין, עובדה אנשים הצטרפו ככה ליום העיון הזה, אבל היא גם מעוררת מחלוקת. לדוגמה, תשובה אחת, משחק נחמד, שזה יכול לעזור מאוד למשימות, לא יודעים לקרוא לזה טכניות, כי גם אתם יכולים ללמוד מזה הרבה מאוד, אבל משימות באמת שיש בהן משהו גשמי, משהו חומרי שאפשר לראות את הדוגבה, אוקיי? או מישהו אחר שאומר, אני חושב שזו טכנולוגיה שהולכת להישאר איתנו, אני חושב שאנחנו, כמו שאנחנו חיים בממד הפיזי, כולנו שואפים לחיות גם בממדים יותר גבוהים, ולא להישאר רק בממד הפיזי, ומישהו נוסף שאומר שהוא משוחד, שהוא חושב שזה ה-next generation שבו נלמד הרבה דברים, אז אתם רואים באמת זה מאוד נע, וככה באמת מעורר מחלוקת. עמדות כלפי שילוב מציאות מדומה בהוראה, אז באמת יש פה כמה כיוונים, והדברים גם עלו תוך כדי המפגש היום, גם עניין של המחשות, שכמובן ראינו, לחוות למשל את צורת החשמל, אוקיי? דברים שהם באמת לא אינטואיטיביים, ואנחנו מנסים בתוך שיעורים להסביר אותם ולתת כל מיני מטאפורות, פה ממש אפשר לחוות את זה במציאות מדומה, וזה יכול לתת איזשהו ערך, דברים שקשורים לארכיטקטורה, ראינו את זה בדוגמה של גל, כי בעצם באמת הרבה פעמים מאוד מאוד קשה לראות את התלת מימד מתוך הדו מימד, ופה ממש ככה אפשר לחוות את זה. העצמת החוויה הרגשית, באמת ראינו את זה נהדר במצגת שלך, יונתן, ופה יש משהו אחר, למשל, האופציה לשים דברים שהם
לא מפורשים, אוקיי? תכנים שהם לא מפורשים, יש איזשהו דיון, ופתאום תוך כדי דיון, תרחיש הסטודנטים בעצם נמצאים בתוכו, יש, כן, מתרחשת הטרדה מינית, אוקיי? ואחרי שהסטודנטים נמצאים בתוך התרחיש הזה, הם ישר נוחתים לדיון על אחריות דירקטורים, ופתאום שמים לב שתוך כדי הדיון, אף אחד בכלל לא מדבר על זה שכולם ראו הטרדה מינית, שותקים, אוקיי? זה איזשהו בום כזה שהסטודנטים מקבלים ברמה הרגשית מכיוון בכלל אחר, לא מכיוון של להזדהות, לא מכיוון של אימבודימנט, אלא מאיזשהו כיוון של חוויה שיכולה לקרות באיזשהו מקום, גם בחיים האמיתיים, לא רק במציאות מדומה. הדמיה של כיתת לימוד, אוקיי? אז אפשר לעשות אינטראקציה של מציאות מדומה בכל השיעורים, נגיד אם לכולם היו בזמן הקוביד משקפי מציאות מדומה בבית, אז הם פשוט היו נכנסים ויושבים באיזושהי כיתה וירטואלית, עדיין רואים את החברים שלהם, רואים הרצאות, ויכול להיות שיהיה לנו פוטנציאל לייצר איזשהו סוג של חוויה אחרת. אוקיי? אתגרים, יש אתגרים גם למרצה, גם לסטודנט. אז למרצה גם אתגר טכני, אוקיי? איך אתה מיישם? זאת אומרת, מישהו ענה לי אפילו קצת בהיסטריה, אני לא יודע מה התוכנה שאני צריך להשתמש בה, מה הטכנולוגיה, מה השעות שאני צריך לשים בזה, האם זה, האם לכל שינוי קטן אני צריך חברה חיצונית שתעשה לי את זה, זאת אומרת, יש פה באמת אתגר מאוד מאוד שמעותי, שקשה ככה לתפוס אותו, והוא מאוד, הוא יכול להיות מאוד מבהיל, וברמה האנושית שגם קשורה לאתגר הטכני, אז באמת צריך... בן אדם באמת צריך לדעת מה יוצא לו מזה, כי יש פה המון המון השקעה, אוקיי? וצריך באמת לאתר את הערכים, כמו שכתוב פה, ולמנף אותם ולמלא אותם, בשביל שבאמת אנשים יהיו מוכנים לעשות את ההשקעה הזאת, בשביל מציאות מדומה בהוראה. בהקשר של הסטודנטים, אז יש פה גם אתגר פיזי, נפשי, יש מה שנקרא VR sickness, זה כמובן הציוד מאוד מאוד משתפר, והאיכות משתפרת, אבל עדיין זה משהו שהוא קיים, וחייבים לקחת את זה בחשבון. ומי שמיישם כבר VR, כמו יונתן, כמו באוניברסיטת תל אביב, גל, יודע שיש גם אתגר תפעולי, כי הרבה פעמים אנחנו בעצם צריכים, בשביל שהשיעור לא ייפגע, אנחנו צריכים בעצם ללמד את הסטודנטים להשתמש בכל הממשקים, וזה גם משהו שצריך לקחת בחשבון, זה לא איזשהו כלי טכנולוגי קטן שאנחנו משתמשים בו, שאפשר ככה ללמד די מהר, לפעמים יש פה ככה גם למידה לפני כן שנוספת לעניין. איך המוסד האקדמי יכול לתמוך ולעודד? אז מעבר לדברים שאמרו לי מרצים כמו הדרכה והכשרה, ושבאמת יהיה צוות כזה כמו הצוות של יונתן שיעזור בפיתוח, יש פה גם עניין אסטרטגי שככה בא לידי ביטוי בציטוט הבא. בעצם מישהו אמר, אחד המרצים אמר, אני לא הייתי רוצה שכל קורס עכשיו, בכל התוכניות, יהיה עם VR, אוקיי? כי אנחנו צריכים לשמור על הקשר למציאות. תנסו לחשוב על זה, דיברנו היום גם על AR בהקשר הזה. צריכה להיות פה איזושהי חשיבה אסטרטגית, באיזה קורסים כדאי לעשות את זה, מה המאפיינים של הקורס, בשביל להכניס בו את הדברים האלה, זה קצת מזכיר לי את התוכנית של המל"ג, בהקשר של עידוד בנייה של תשתית ללמידה דיגיטלית, אוקיי? לא כל קורס צריך להיות דיגיטלי, לא כל קורס צריך להיות עם VR, צריכה להיות פה מחשבה מה הם בעצם הקורסים המתאימים, או איפה זה נכנס בתוכנית הלימודים, איפה זה נותן את הערך המשמעותי, באמת ברמה האסטרטגית, וזה מקום שהמוסד יכול לתת פה המון המון ערך, מעבר באמת להכשרה ולדברים האלה. ומה צפוי בעתיד? שאלתי ועלו דברים מאוד מאוד מעניינים. נסתכל רק מבחינת זמנים, אוקיי? מה צפוי בעתיד? אז קודם כל, פשוט אמרו לי, אוקיי, זה יהיה חלק מארגז הכלים ביד המרצה. זאת אומרת, כמו שיש לנו מנטימיטר, וכמו שיש לנו מודל, וכמו שיש לנו קהוט, וכל מיני כלים אחרים, זה יהיה פשוט חלק מארגז הכלים שאפשר יהיה לבחור להשתמש, אוקיי? זאת אומרת, זה לא יחליף קורס לגמרי, אלא יהיה ממש באמת אחד מהכלים שאפשר להשתמש בהם. היו אחרים שהלכו קצת יותר רחוק, לא בדיוק דיברו על VR,
אבל דיברו על זה שלמשל יכולה להיות הולוגרמה, אוקיי, של הפרופסור הטוב ביותר לדוגמה שיושב ב-MIT, ואפשר ככה בעצם להקרין אותה ולבקש אותה בכל קורס, והיא יכולה לענות על שאלות, אוקיי? גם בקורס, בכל מקום אחר בעולם שזה רלוונטי בו, ואז בעצם מתייחס לנושא של הדמוקרטיזציה של החינוך, שבעצם אפשר להשיג מכל מקום ובכל מצב, אז זאת גם התייחסות למה שיקרה בעתיד. והתייחסות בעצם לתפקיד של המרצה, התחלתי עם זה קודם, אוקיי? באותו מרצה שחווה את הסטודנטים כסוג של זומבי, זה בעצם סוג של מאבד שליטה על מה שקורה בכיתה. יש פה התייחסות מאוד משמעותית לתפקיד של המרצה, אוקיי? איזושהי תובנה מרחיקת לכת על התפקיד של המרצה. הלמידה בעצם תהיה עצמאית, אנחנו כבר בעצם חווים את זה עכשיו, עוד לפני כן, הכל נגיש, ובעצם לא, אנחנו לא תלויים באיזשהו גורם, והשאלה נשאלת איפה תהיה ההוראה, איפה יהיו המרצים, המורים, וזו שאלה קשה, כי מרצים בעצם יצטרכו לבנות את עצמם מחדש, כי אם כל אחד יכול לבנות את המסלול שלו, ואיך להתקדם, אז למה בעצם צריך את המורה או את המרצה? אז מה שאותו מרצה אמר כאן, זה שהמרצים יהיו סוג של מנטורים, מכווני מסלולים, יועצים, יועץ לימודים, שעוזר לך לבנות את תוכנית הלימודים שלך, ומבין קצת יותר מה אתה צריך. הם לא יהיו בתפקידים המסורתיים שלהם. זאת תובנה מרחיקת לכת לגבי התפקיד של המרצה. תובנה מרחיקת לכת לגבי המוסד האקדמי, זה בעצם לגבי השייכות, אוקיי? זאת אומרת, איך המוסד האקדמי מצדיק את הקיום שלו, כי יש כל מיני סביבות, אוקיי? אז לאיזה מוסד אנחנו בעצם שייכים? אם יש כל מיני סביבות, אם אני לומדת באופן עצמאי, אז מה התפקיד של המוסד ברמה הזאת? זאת אומרת, כל העניין של השיוך המוזיא, אם אני שייכת לבראודה, אם אני שייכת לטכניון, אוניברסיטת חיפה וכולי, הוא יהיה משהו מאוד מאוד שונה. ותובנה מרחיקת לכת לגבי האנושות, וזה סוג של מסר גם שיוצא מהמחקר הזה, זה שבעצם אנחנו עומדים בפני מהפכה, אוקיי? אנחנו לא כל כך יודעים מה יהיה ולא יודעים מה יקרה. והמון חברות עובדות על פיתוחים, אנחנו יודעים, והדבר הכי גרוע זה לתת לחברות האלה לנהל אותנו, כי יש להם אינטרסים מסחריים, זה יכול להוביל לאנרכיה, אנחנו צריכים להתעשת, להבין יותר, ולהתחיל כבר עכשיו בעצם לחוקק את החוקים שיתוו את הסדר החדש בעולם. ואותו מרצה, אותה מרצה יותר נכון, אמרה, אני חושבת שיש כאלה שחוששים, ולכן נמנעים בעצם מלעסוק בזה, ואני חושבת שלכל אחד מאיתנו יש מחויבות לעסוק בזה כבר היום, כי זה כבר כאן, אז בעצם הוראה מדומה, עולם מדומה, אנושות מדומה, מה שבטוח זה שיהיה מעניין באמיתי, וזה ככה איזשהו מסר שיוצא.